אנחנו התחלנו היום, השבוע, את הספר במדבר. במדבר, בספר אנחנו קוראים על הסדר. סדר של השבטים במדבר, איך הם נסעו מסביב למשכן. איזה שבטים היו למזרח, איזה למערב, מי היה על יד השני. אנחנו רואים, למשל, שמשפחת ראובן ומשפחת הלוויים היו קשורים אחד לשני. אנחנו רואים שלדוגמה משפחת יהודה היה קשור למשפחת, היו שכנים של משפחת משה ואהרון. יהודה, יששכר. רש"י מציין דבר שידוע לנו, שבפרשתנו, אוי לרשע ואוי לשכנו. על מה מתייחס רש"י? מכיוון שמשפחת דתן ואבירם ואון בן פלט ממשפחת ראובן היו שכנים לקורח, אז הם גם כן נכנסו למרד, היו שותפים למרד של קורח נגד משה. אז המרד של קורח נגד משה היה משהו משפחתי לגבי מי בראש. זה לא היה צריך לעניין אותם בכלל. אבל רש"י מביא את דברי התחומה, אוי לרשע, אוי לשכנו. טוב לצדיק, זה טוב להיות שכן של צדיק. והדוגמה שיהודה ויששכר היו תלמידי חכמים בגלל שהם קשורים לשבט של משה. ומה שמעניין, שאותו דרוש, אוי לרשע ואוי לשכנו, שמבוסס על התנחומה, גם כן נמצא בפרשת קורח. שם רש"י מביא עוד פעם מציין, כשהוא מדבר על אלו שגודדו נגד משה, גם כן אומר אוי לרשע ואוי לשכנו. וזה דבר מאוד נדיר, שרש"י מביא אותו מדרש על אותו נושא בשתי מקומות. כאשר הוא היה יכול לציין את המדרש בפרשת קורח, ששם אנחנו רואים את התוצאה שהשתתפו יחד עם קורח אלו שהיו שכנים שלו, למרות שהם לא היה משפחולוגיה, לא היה להם שום סיבה להתמודד ולמרוד נגד משה. אז למה רש"י אומר את זה? בעצם למה תנחומה מביא אותו מדרש פעמיים במדבר בפרשת קורח? והתשובה היא שהשאלה איננה שאלה. ולמה? איך שכן יכול להשפיע על השני? איך משפיעים על אדם? יש השפעה שזה איטית מאוד. עצם הדבר שאתה חי על יד מישהו ואתה שומע כל הזמן דיבורים, אולי לא אליך, אבל באוויר יש דיבורים כל הזמן נגד מישהו, יש התייחסות של זלזול כלפי השני. אז עם הזמן, למרות שאין לך שום דבר, שום קשר למי שמדברים נגדו, אבל זה באוויר, אתה סופג את זה. זה סוג אחד של השפעה. יש סוג אחרת של השפעה, שמתפלמסים עם השני. שאתה שומע שאחד מדבר נגד השני ומכניס לו חיצים כל הזמן לפניך, מתווכח, דיון אצלך, ואתה מושפע מהכוח הרטורי שלו.
אלו שני הדרכים שאנשים מושפעים. אתם יודעים שיש מקומות בעולם שיש אנטישמיות. יש מדינות שיש אנטישמיות ואין יהודי שם. יש מדינות במזרח אירופה שבקושי יש יהודים, אבל עדיין אנטישמיות. מה זה? ספגו את זה באוויר מסביב. היו תקופות שהיהודים היו שם, היה להם סיבה, הם חשבו לשנוא אותם. אז לפעמים יש לך גישה של, אתה סופג מתוך מה שאתה רואה, מה שאתה מתווכח, מה אתה שומע, ולפעמים זה באוויר. וזה מה שחז"ל רוצים להגיד לנו, שרש"י לא רוצה להגיד לנו. בפרשת במדבר הוא מדבר על השכנות, עצם השכנות הזה. בלי שקורח ידבר עם משה, זה השפיע על ההתייחסות של ראובן, משפחת ראובן, למשה, משום שכל הזמן הם ראו איך שהשכנים מתייחסים בזלזול לשני. בפרשת קורח אנחנו רואים את הסוג השני של אוי לרשע אוי לשכנו. בגלל הקרבה, אתה שומע את הוויכוחים, אתה שומע את הצעקות, אולי אתה אפילו מושפע מזה. אז לכן שם כתוב אוי לרשע אוי לשכנו. אז השכן יכול להשפיע עליו, עליך, בשקט ובשלווה שאתה אפילו לא שם לב לזה. אתה שם לפעמים בוויכוחים ובדיונים, ואז אתה סופר. צריכים כל כך להיזהר משכנות. לא להגיד, אבל אין לי קשר איתו, אני יושב בבית שאני לא רואה אותו. זה מה שהתורה רוצה להגיד. גם אם אין לך קשר, אתה מושפע. על אחת כמה וכמה כשיש לך קשר עם שכנה. שלא רק שיהיה לנו שכנים טובים, אבל שאנחנו גם נהיה שכנים טובים. תודה.